בגין השנה מקבלי תעודת ההוקרה עם השחקן והיוצר חיים טופו, יושב ראש הליגה נגד השמצה פוקסמן, אבל מי שבאמת קיבל את הפרס זה ארגון NGO מוניטור, שחושף ארגונים אנטישמיים ואנטי ישראלים שמוצגים כארגוני זכויות אדם. שלום לפרופסור ג'רלד שטיינברג. שלום, ערב טוב. מייסד ונשיא מכון המחקר NGO מוניטור. אז מה אתם בעצם עושים? איך אתם חושפים? אנחנו ארגון מוסד מחקרי ומכון מחקר. התחלנו לפני עשור קצת יותר. היו מספר אירועים בינלאומיים. האום ארגן, מה שנקרא ועידת דורבן, תחת הכותב זכויות האדם. ושם דנו 5,000 אנשים, 1,500 ארגונים, על הצורך לבודד את ישראל כמדינה אפרטייד, מדינה שמבצעת פשעי מלחמה, טיהור אתנית, ושם ארגונים כמו Human Rights Watch, Amnesty International, ארגונים ממש כבדים בינלאומיים, שהשתמשו בתמות הקלאסיות של עלילת דם, בתיאום עם המדינות האסלאמיות במסגרת האום ומסגרות דומות, והתחלנו לכתוב, לחשוף את הניצול. לכתוב למי? לכתוב למי? להפנות את תשומת ליבם של מי? זה במסגרות בינלאומיות. אנחנו הופענו באום והופענו שלחנו ניירות עמדה לפרלמנט האירופית, ואני דיברתי בפרלמנט האנגלי והספרדי וארגונים אחרים. ועד כמה אתם רואים שבאמת יש נכונות להקשיב לממצאים האלה שלכם? קודם כל, הארגונים בעצמם, חלק מהם מתעמתים איתנו, וזה חשוב. זאת אומרת שהם מבינים שמישהו נותן, דורש דין וחשבון ולא מקבל כל מה שהם אומרים כעובדה. גם כן עיתונאים התחילו להיות יותר זהירים באימות של החומר הזה, ומדי פעם גם כן אפילו יותר מזה, מדינות שתורמות, שמעבירות הכספים למוסדות הומניטריות לכאורה, ורואים ניצול לרע של הכסף הזה, התחילו להיות יותר זהירים. ראינו את זה באנגליה, ראינו את זה בספרד. מיכה, יותר זהירים, אתם הצלחתם לגרום לשינוי נהלים של ממשלת ארצות הברית? כן, היו שינויים. בארצות הברית אפשר להגיד, יותר קל לשכנע את המנהיגים שם, את המוסדות, שהם מעבירים כסף שאמור לחנך סטודנטים, ילדים פלסטינאים, ישראלים, לדמוקרטיה ושלום, ואנחנו רואים השוואה של הישראלים לנאצים, אז הממשלת ארצות הברית מבינה שזה לא השימוש טוב של כסף, או שבאתר בערבית של ארגון אחר, שמדברים על שימוש של דם של נוצרים באפיית מצות בפסח. עדיין. זה היה לפני, האירוע הזה שהציטטתי, זה היה לפני שנה. פשוט לא יאומן, איך אפשר גם לעשות בזה שימוש עדיין במאה שלנו? זה העובדה שזה קורה. ויש מי שמקשיב. זה כנראה שיש שם קהל. שאנחנו חלק מהשנאה כלפי ישראל, זה יש לו שורשים דתיים עדיין היום. כן, זה דבר שהרבה אנשי האקדמיה גילו, הפרופסור ויצריץ' באוניברסיטת העברית ואחרים כתבו על זה ספרים שלמים, ואנחנו באים ואומרים, תחת הכותרת של זכויות האדם או סיור הומניטרי, זה דבר שבהחלט לא ניתן לשבת בחיבוק ידיים. אז אתם ביום רביעי תקבלו את הפרס, אז קודם כל ברכות. תודה רבה, פרופסור ג'רלד שטיינברג. כן, ברור. שלום. שלום ותודה. הפרס על שמו של מנחם בגין. ולפני סיום אי אפשר בלי...